השקרנים בשחקן. היי, מה המצב, חולרות? הולכים לשיר, שיר שכתבנו לפני 20 שנה בערך. היינו עניים, גרתי אצל אורן על הטריות בסלון, הייתי בן דירות בשנקין. חלמנו, האמנו שאפשר, שהכל יסתדר, אם יהיה לנו כסף, האמנו בעולם הגשמי. שנקין גבעתיים או? זה לא רוצה תל אביב. זה היה, כשהתחיל לי 20 שנה לפסקור את המילים, טוב, שינה אותם. אז יש לי פה עזרים. יאללה. קיצור, היום אנחנו מאמינים שזה נכון. כן. כן, זה נכון. נכון, זה לא נכון. נכון, זה לא נכון. אז לשיר קוראים, אשלה, יו. בהתאם. בהתאם. Hello!